Welcome to the big show. He could go all the way. It is showtime, baby. Here we go. גמר הטורניר יוצא תמיד היום הראשון שאפשר לשחק אחרי תשעה באב. השנה, היום הראשון, י' באב, יוצא ב-15 לאוגוסט. כנראה שמישהו כיוון את זה מלמעלה. נצח חזני זה כבוד, אה? אין כמונת. זה היה החיים שלנו בכל הקיץ. נראה לי, זה חיינו מהכדורסל. כי נצח חזני זה לא סתם מושב בגוד, זה נצח חזני לפני הכל. טורניר נצח זה משהו שכאילו מילדות אני זוכרת. כאילו, מאז שנולדתי אני זוכרת את זה. מבצלל, ששנייד הגדול, כאילו מחיון של יוני ושל אמרם. בחופש, כולם ידעו, בחופש הגדול, בנצר מדברים רק על הכדורסל, רק על הטורניר. זה היה... רק התעניינו בזה. אתה יודע, גם בים, כי יש לך ים. זה מה שדיברו בקיץ, ים וכדורסל. בקיץ האחרון זה היה סיפור אחר לגמרי, בוא נגיד ככה. שנה שעברה זה היה... זה היה טורניר מגיל. סליחה על הביטוי. הרבה פחות כדורסל בראש, בוא נגיד ככה.